معك من راك تيو لديم توبين زيو كون راك ليودي لديم توبين زيو انتو لديم توبين اكل يا بسدر ربي داويد عزب اتانو نحن مكرين ذا تحبسوت ايلي بو على قام كاني شي تكتان تحبستي للشوتر كان قام اني تحبستي للشوتر بو عزب زلو אל תיבהל, אם יש לך בעיה תבוא אליי, הכל בסדר. טוב. מה? בינתיים לא. טוב, אז רבותיי, יש לנו בעזרת השם ביום הפורים כמה וכמה מצוות. המצווה המפורסמת, הידועה ביותר, זה המצווה של מקרא המגילה, שהאדם חייב לקרוא את המגילה או לשמוע את המגילה פעם אחת בליל פורים, פעם אחת ביום הפורים. אחר כך יש לנו מצוות משלוח מנות איש לרעהו, מצוות מתנות לאביונים, יש לנו מצווה של סעודת פורים, וחכמים הוסיפו לנו בתפילה לומר על הניסים בתפילה וברכת המזון, ויש לנו גם קריאת התורה מיוחדת ליום הפורים. הלל לא אומרים. למה לא אומרים הלל? יש לך יום יותר גדול מפורים שצריך להגיד בו הלל? ולשבח את הקדוש ברוך הוא על הניסים הנפלאות שעשה לנו. אבל אומרת הגמרא, קריאת המגילה זה הילולה. כשאתה קורא את המגילה, זה לא סתם אתה אומר הלל ולא יודעים על מה אתה אומר. פה אתה מספר את כל הסיפור של הנס, מתחילתו ועד סופו. מה יש לך הודעה והלל יותר גדולים מאלה? שאתה מפרט בדיוק מה היה הנס ומה היה הישועה הגדולה שעשה הקדוש ברוך הוא, ולכן קריאת המגילה זה בא במקום אמירת ההלל. עכשיו המצווה של מקרא מגילה, אדם צריך לשמוע את המגילה פעם אחת בליל פורים, פעם אחת ביום פורים, והם שתי מצוות נפרדות. זה כמו קריאת שמע של שחרית וקריאת שמע של ערבית. אתה אומר את אותם המילים, אבל זה שתי מצוות נפרדות. אתה לא יכול להגיד, טוב אני בבוקר לא חייב לקרוא קריאת שמע, אתמול בלילה אני קראתי, מה זה קשור? זה קריאת שמע של ערבית, זה קריאת שמע של שחרית. גם במגילה, אותו דבר. אתה קורא את המגילה בלילה, צריך לחזור לקרוא אותה גם כן ביום. הגמרא אומרת שנשים חייבות במקרא מגילה. אף על פי שהיא מצוות עשה שהזמן גרמה, ואתה לא יכול לקרוא את מגילת אסתר בט"ו בשבט, אבל מכל מקום, אף הן היו באותו הנס, ולכן הן חייבות במקרא מגילה, וממילא צריכות גם האנשים לשמוע את המגילה בין בלילה בין ביום. לצערנו אנחנו רואים שבליל פורים הבתי כנסת מלאים, אין מקום לזוז לא בגברים ולא בנשים. אתה בא ביום פורים בבוקר בבית הכנסת של הגברים כבר פחות לחץ, בעזרת נשים יש זקנה אחת שנשארה ממגילת אסתר, זהו, אין שם אף אחד. ומה זה? איפה כל הנשים שהיו פה אתמול בלילה? אומרות כבוד הרב, אין לנו זמן, יש לנו סעודת פורים, יש לנו משלוח מנות, יש לנו תחפושות של הילדים, אנחנו לא יכולים לבוא. אז מה עם הקריאת מגילה? שמענו אתמול בלילה, באנו אתמול בלילה, שמענו. זה לא מספיק, צריכים לחזור ולשמוע את קריאת המגילה גם ביום, גם הנשים. מרן הרב עובדיה עשה תקנה נפלאה, עשה שיעשו מקרא מגילה לנשים לבד. עשו להם מקרא מגילה לנשים, זה מקל עליהם. ככה הם צריכות לבוא לתפילה, התפילה ארוכה, ועד שקוראים את המגילה, ועד שעושים, לוקח זמן. אבל היא יודעת, קובעים מגילה לנשים בשעה 10. 10 באות, שומעות את המגילה, 10:30, כבר חוזרות הביתה. זהו. אז זה יותר קל, וזה מזכה אותם שיוצאו ידי חובה. צריך להביא להם חזן זריז, לא אחד שעכשיו קורא עם מקמים, מנגינות, עושה להם זה, אחרי שעה הוא מוציא אותם. תביא חזן שקורא מהר, קורא טוב, מוציא אותם ידי חובה, שלח אותם הביתה לחיים טובים ושלום, זהו, זה מה שצריך. הבן איש חי כותב שאדם שקורא מגילה לנשים לא יברך. למה לא יברך? אמרת שאישה חייבת. אומר הבן איש חי, נכון, אבל בזמנו אנשים לא היו מבינות לשון הקודש, הם היו מבינות ערבית. עכשיו זה בא, קורא למגילה, באי במאה חשורוש, היא לא מבינה כלום מה הוא אומר.
אז היא יושבת, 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 פתאום מתור אותה באמצע, ככה נרדמה, אומר, סבתא, כבר 5 דקות את יושנת, כפרה עליה, תמשיך, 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 מה תמשיך? מה עם מה שקראתי עכשיו 5 דקות? אומרת, אפילו שאני לא שמעתי, הנשמה שלי שמעה, תמשיך, זה בסדר. על הנשמות לא מברכים, מה זה הנשמה שלך שמעה? את לא שמעת? טוב, אומר, זה בטוח שזה מה שיקרה לה, היא לא מבינה מה אתה אומר, אז איך אתה רוצה לברך לה? אומר מרן הרב עובדיה, אם זה הטעם, הנשים שלנו היום, ברוך השם, מבינות לשון הקודש, יודעות לקרוא ולכתוב, יש להם מגילה ביד, הן עוקבות אחרי החזן, למה שירדמו? הן יודעות שצריכות לשמוע הכל מההתחלה ועד הסוף, ושומעות גם כן. לכן אומר הרב, יברך לנשים, הברכות הראשונות יברך, הברכה האחרונה צריך שיהיו 10. ככה כותב הרמ"א, שלא מברכים ברכה האחרונה אלא ב10 משום פרסום הניסה. אומר הרב עובדיה, אם זה פרסום הניסה, אז גם אם יש 10 נשים, אפשר לברך. זה לא דבר שבקדושה. קדיש, קדושה, ברכו, צריך 10 גברים גדולים. אי אפשר שיהיו 10 נשים, אי אפשר להגיד להם קדיש. אבל מה שאין כן לעניין קריאת המגילה, שזה משום פרסום הניסה, אומר הרב, אם יש 10 נשים, יברכו להם ברכה האחרונה. אין 10 נשים, לא יברכו להם. אבל הברכות הראשונות יברכו להם, והם ישמעו ויצאו ידו חובה כמו שצריך. עכשיו צריך לדעת רבותיי, מי שרוצה לקרוא מגילה לנשים, הוא צריך ללמוד איך קוראים מגילה. אז זה צריך לדעת. אדם קונה מגילה מהודרת, הוא לא נהיה באופן אוטומטי חזן. יכול מאוד להיות שהוא קורא טעות, הוא לא קורא נכון. והרבה אנשים לא יודעים. אתה שואל אותו, איך אתה קורא? בערב היא באה, בבוקר היא שווה. אתה אומר ככה או אתה אומר באה, שווה, איך אתה אומר? לא קודורה, מה זה נפקא מינה? אתה אומר באה, באה, לא באה. בסוף היא באה, מה זה משנה? מה? בסוף היא באה. אז הוא אומר באה, באה, מה זה משנה? אתה אומר ככה או ככה. מה זה משנה? אתה הופך מלעיל ממלרע, זה מעבר להווה. זה שינוי של המשמעות. לא יוצא מזה חובה. אומר, טוב, אני אתן מגילה לאשתי ביד, שהיא תראה טעות, היא תגיד לי. בסדר גמור. אחרי שגומר לקרוא את המגילה, שואל את אשתו, נו, איך אני קראתי? הוא אומר, כפר עליך, אין חזן יותר טוב ממך. ואתה קראת מצוין. אומר, כן, מה המיוחד שראית? אומרת, אתה יותר רוצה לשמוע? בוא נגיד לך. אתה, כשהגענו, קראת והמן נפל על המיטה אשר אסתר עליה, והיה במגילה שלי כתוב נופל, ולא תיקנתי אותך. למה? אומר, זה טעות. מה שכתוב פה נופל זה טעות. הוא עכשיו נופל, הוא מת. איך הוא נופל? הוא נפל. אתה קראת טוב. זה, קראת נפל. אוי ואבוי לך ולבעלך ביחד. מה זה? זה לא נכון. נכון שכתוב במגילה נפל בליבב, אבל צריך לקרוא והמן נופל. למה נופל? כי היה שם המלאך גבריאל בא, ודחף אותו על אסתר המלכה, דחף אותו. הוא קם, הוא לא רוצה, הוא יודע שזה משוגע. בתוך ארמון של המלך, מה אתה עושה? ועוד פעם דחף אותו, והוא קם ודחף אותו, והוא נופל, ונופל. עד שהתחילה את אסתר לצעוק, והחשבירוש אומר, מה? לכבוש את המלכה עם מי בבית? בא, זה חרבונה, והנה גם העץ. תתלו אותו עליו. השתבח שמו לעד, תלה אותו. תאר לעצמך שזה לא היה קורה. המן היה בא, אומר, אדוני המלך, תשמע, לא בטוח, כן בטוח, והיה משחרר אותו, ואחר כך היה מגיש בגץ, והבגץ היה מתאר אותו, ונשאר חי. והכל היה הולך לאיבוד. ועל המקום, הכל נגמר באותו רגע. תלו עליו, תלו עליו, נגמר הסיפור שלו. זהו. אז זה כתוב והמן נפל, אבל צריך לקרוא והמן נופל. עכשיו, היא מה אומרת? איך יכול להיות נופל? הוא כבר מת. מה את עושה? את דרשות על הגמרא? את מקשה קושות על הגמרא, מה את עושה? לכן צריך להכין את עצמו. מי שרוצה לקרוא, צריך לקחת ספר, יש הרב מזוז, שיהיה בריא, הוא דקדקן גדול, ראש ישיבת כיסא רחמים. יש לו ספר סנסן להעיר על פורים, הוא שם כותב איפה המקומות הבעייתיים במגילה. יש אנשים אומרים, המולך מאוד הוא בעד קוש. המולך? המולך זה עבודה זרה. המולך, תגיד המולך. או שאומר, על רצפת בעת ושש ודר בסוחרת. אנשים אומרים, רצפת בעת ושש. אומר הרב מזוז, מי שאמר רצפת, לא יצא ידי חובה. למה? כי
כי רצפה בלשון התנך זה גחלת. כתוב, ויראיתי את המלאך ובידו רצפה, ויגע על פי. לקחת הגחלת, שם לו בפה. למה אתה אומר על עם ישראל, בתוך עם מטמא שפתיים אני יושב? אז זה ברצפה בלשון התנך, זה גחלת. נו, אתה אומר שהחשברוש הביא את כל האורחים שלו על רצפת בת ושש, עשה אותם שישליק על האש כל האורחים שלו. זה שינוי של המשמעות. אז צריך לדעת איך לקרוא. זה לא העיקר. קנית מגילה $1,000. וואה, מגילה מודרת. מה חבל לך על הזמן? משהו מיוחד. זה קלף מימי החשברוש. משהו מיוחד מאוד. קיבלתי זה ממתנה, מאיזה איראני אחד שבא משושן הבירה. יופי. ואתה יודע לקרוא? כן, מה הבעיה לקרוא? מה, אני כזה טמבל אתה חושב? אתה לא טמבל, אבל אתה לא מבין מה ההבדל בין מלאל, מה ההבדל בין מירה, מה זה ואמן נופל, מה זה ואמן נפל, זה לא. נכון שבגמרא כתוב, אין מדקדקים במקרא מגילה, אבל זה כתוב שם, אם אמרת יהודיים במקום יהודים, לא נורא. החשדר פנים והפחות. הוא אומר, החשדר פנים, על הפנים, הקריאה שלך. תגיד על הפנים, חזר פנים, אבל זה לא נורא. זה אותו משרד, זה לא משנה, משרד, זה אותו המשרד. אז זה לא נורא. אבל אם אתה משנה משמעות מלאל, מלרע, אתה אומר נפל במקום נופל, זה שינה את כל הדרשה. לכן מי שרוצה לקרוא, להוציא את הנשים, צריך להכין את עצמו יפה יפה, לראות איפה הנקודות של הבעיה, לשנן אותם, לזכור אותם, תקרא. תוציא את הנשים מדי חובה, בסדר גמור, אבל צריך לדעת, גם הגברים, גם הנשים, חייבים בקריאת המגילה, בין של הלילה, בין של היום, וצריך לדעת עוד דבר, רבותיי. אם באמצע המגילה היה רעש, או שאתה פתאום התנמנמת, ולא שמעת איזה מילה, שתיים, פסוק, מה אתה עושה? מיד, על המקום, תקרא מתוך המגילה שלך מהמילה שהחסרת, תמשיך הלאה עד שתדביק את החזן, כי החזן מתקדם קצת. אז תביק את החזן, וכשתגיע אליו, תעצור ותחזור לשמוע מדין שומע כעונה. אפילו שהמגילה שלך ביד היא מנייר, אבל כתוב שאם אמרת מיעוט המגילה בעל פה, מועיל. זה כמו בעל פה. קראת מנייר, אבל זה כמו בעל פה. מיעוט המגילה בעל פה, זה בסדר. אז תתקן מיד את מה שהיה חסר לך, ותמשיך להקשיב, לשמוע, לצאת מדין שומע כעונה. צריכים להקפיד שלא יעשו רעש בקריאת המגילה. זה אחד הבעיות. יש בתי כנסת, השם מרחם. אי אפשר לשמוע מגילה. כל הזמן פיצוצים, כל הזמן. פעם עוד היו עושים איזה רעשנים ככה. היום זה טילים לא קונבנציונליים. זה יותר מה שהולך שם. איזה דינמיות, איזה פיצוצים, איזה... פעם היה להם ברזל כזה עקום, עם חור. זאת אומרת, כל הגפורים בפנים, עם המסבר. תן בום אחד על הרצפה, מה זה? כל האנשים, רדיוס של 2 מטר לידו, חצי שעה. לא שומע כלום. לא שומע כלום. אחרי חצי שעה אומר, למה החזן לא ממשיך? החזן גמר כבר. מה? אומר, באמת? לא שמעתי. איך תשמע? יש לך כאלה פיצוצים כאלו ליד האוזן, איך אתה תשמע? זה קריאת המגילה? זה צחוק, זה לצנות זה. לא בסדר. היה מרן הרב עובדיה עליו השלום, כשעבר לארנוף, הוא היה מתפלל ביחבי דעת אצלנו, עד שפתחו לו את הבית כנסת. אז הוא היה קורא את המגילה. לפני המגילה, הוא אמר כמה הלכות. אמר, תשימו לב, לכוון לצאת ידי חובה, אני מכוון להוציא את הציבור, תשמעו את הברכות, לא לענות ברכו ברשומו, לענות אמן, ולכוון בשהחיינו, לפתור את המצוות של מחר, הכל. אחר כך אמר, רבותיי, אני לא מרשה לעשות פיצוצים בכלל. שום פיצוצים, לא אמן הראשון, לא אמן האחרון. ואם אני אשמע ילד אחד שיעשה פיצוצים באמצע המגילה, אני אזרוק אותו ואת אבא שלו מכל המדרגות. ככה, אתה יודע מה זה, הרב עובדיה אומר לך, אני אזרוק אותך מהמדרגות? אתה יכול להתנגד לו אם הוא זורק אותך מהמדרגות? אני לא, אם היה זורק אותי, הייתי מתגלגל. מה? אני יכול... הרב דוחף אותך ואתה תתנגד? מה, אתה חצוף? אין דבר כזה. טוב, אנשים שמרו את זה, מתו מפחד. כל אחד תפס את הבן שלו, שם את הפנים שלו על הקיר, אדם שלו למעלה, בדק אותו ככה. מכף רגל ועד ראש. שאפילו כדור טועה לא יהיה לו. שקט! מתחילת המגילה עד הסוף. ככה, בלי שום בעיות.
זה מה שצריך. עכשיו, אני לא אומר בכל הבתי כנסת ככה, אבל לא צריכים להגזים. ממש מגזימים אנשים, מחתים את הרבים. אי אפשר לתת דוחה, וגם החזן מסכן, חוזר, חוזר. הבעיה שגם שהוא חוזר, עוד פעם הוא אומר, אמן, עוד פעם מורגים גם את האמן השני. טוב, חלס, רק את האמן הזה מקודם. עוד פעם אתה הורג אותו, לא מפסיקים. אז בסוף מה, הוא קורא? לא, מי ששמע, שמע, לא שמע, לא שמע. זה חבל. לכן צריכים להקפיד שיש שקט, ובכלל, רבותיי, הדינמיות האלה זה סכנה גדולה. ילדים איבדו את העיניים שלהם, איבדו את האצבעות שלהם, נפצעו בידיים שלהם, נדלק להם בתוך הכיסים. זה מסוכן. אף אחד לא יסכים לילדים שלו עם הדינמיות האלו. תגיד, אני לא מרשה. זהו, לא מעניין אותי מה החברים שלך עושים. אני לא מרשה דינמיות. נקודה. זהו. זה חמור מאוד, וזה ממש מסוכן. ומה זה? אתה יוצא מבית כנסת, שמים לך כברת של זה, זה אפילו כיפה אדומה לא יכול עליהם. תביא כיפת ברזל לא יכול לתפוס אותם. עפים לכל הכיוונים, אתה לא יודע אפילו מה הולך. זה ליד העיניים של האנשים. זה ממש מסוכן. לכן לא התעסק עם זה, ועד רבה, לבוא לבית הכנסת, לשמוע יפה את קריאת המגילה, מתחילתה ועד סופה, לצאת ידי חובה של תקנת חכמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדבר. עכשיו, ביום פורים, יש לנו מצוות משלוח מנות איש לרעהו. משלוח מנות, מיעוט רבים שתיים. שיהיה לו שתי מנות לחבר אחד, יצא את החובה של המצווה. אגב, אתה מרבה עוד, עוד, תבוא לך ברכה. אבל עיקר המצווה, שתי מנות לאדם אחד. מה צריכים להיות המנות? תלוי מה הטעם. טעם אחד אומר, כדי להרבות אהבה ואחווה בעם ישראל. המן הרשע מה אמר? ישנו עם אחד, מפוזר, מפורד, דתי המלך אינם עושים, אוקיי? בוא תראה איך אנחנו אוהבים אחד את השני. כל אחד נותן לשני מנות, מה אתה סתם מדבר? זה טעם אחד. טעם שני, אומר תרומת הדשן, יש אנשים עניים צנועים. הם מתביישים לבקש שאנשים יתנו להם, אף אחד לא יודע מה המצב שלהם. יכול להיות שישארו אנשים ביום פורים בלי סעודת פורים. זה חמור מאוד. אם יקרה דבר כזה, איזה כתרוג חס ושלום. מה, אנשים אוכלים, שתים, שמחים, נהנים, ואלה יושבים בבית שלהם, סובלים רעב? איך יכול להיות? אז לכן באו חכמים, הציבו אותנו לתת משלוח מנות איש לרעהו בצורה מכובדת. אז ככה כל אחד נותן לשני, בסוף כולם יהיה להם סעודת פורים. גם אלה שהם מתביישים לבקש, לא, זה לא ביקשת. אני חייב לתת את זה, אז תיקח, הנה אני אקיים את המצווה שלי. נותן, לכולם אנחנו נותנים. אז בזה כולם יהיה להם סעודת פורים. עכשיו יש נפקמינות גדולות בין הטעמים. למשל, אדם הלך לסופר, עשה קנייה לחבר שלו, מה זה קנה לו דברים לחודש. עכשיו בא שליח, דופק לו בדלת. שלום, זה פלוני אלמוני? כן. זה הכתובת שלך? כן, זה. מה אתה צריך? אומר שום דבר, רק תפתח את הדלת, תפתח את הדלת, יש פה 20 קרטונים הבאנו לך. מה? זה טעות, מה אתה מכניס לי דברים לבית? לא, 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 זה אתה, זה אתה, הכל בסדר. מביא לו עופות, דגים, בשר, שימורים, חמוצים, מה אתה מביא לו פיתות, לחמים, מה זה? רגע, אומר, יש גם שתייה? עכשיו, עולה, השתייה עכשיו גם עולה. יופי, גם יין הביא לו, שתייה הביא לו. בואו, יש את הבא שמו, אומר לי, שתשמעי, זה עוד אחרי פסח יישאר לנו, מה זה כל כך הרבה? מי זה? אני אומר, אני לא יודע, אני רק שליח של הסופר, אני לא יודע מי זה, מה זה, אני לא יודע שום דבר. טוב, סעודת פורים יש לו, אבל למי הוא ירבה אהבה ואחבה? הוא לא יודע מי זה בכלל. אז נכנס, הנה, למחלוקת בין הטעמים. או השני עשה הפוך, מה עשה? הלך הביא לו סט של נעמן, 18 כלים. צלחות גדולות, צלחות קטנות, כוסות, הביא לו זה, והביא לו סכום עם פס של זהב מסביב. שתי מנות. השתבח שמו לעד, זה חביבי מרבה אהבה ואחווה, מאוד. אבל איך שהוא סוגר את הדלת, הבעל ואשתו יושבים ובוכים. למה אתה בוכה? אומר, הנה צלחות והנה סכום. איפה האוכל? מה נוכל עם הצלחות האלה? תודה רבה שהביא את זה. מה נעשה? אין פה מה לאכול. אז מה נעשה עם כל הצלחות האלו? אז הנה, לפי הטעם שאהבה ואחווה זה טוב. לפי הטעם השני, לא טוב. לכן צריך להשתדל לתת את המנות שהם יוצאים, אני בדיקו לעלמה.
בין זה ובין זה. פעם היו שולחים מנות, ממש היו שולחים מנות של אוכל. תבשילים. אבל היום, קודם כל זה לא מקובל, שאנשים יביאו אוכל לשני, אומר, מה, אני בית המחוי? מה אתה מביא לי אוכל? דבר שני, היום נהיה בלגן. זה לא אוכל את הבדס הזה, לא אוכל את הבדס הזה, זה אומר השחיטה שלא טרף, זה אומר השחיטה שלא מודר, זה אומר כן חלק, לא חלק, תפתח את הסיר, תראה, הבשר חלק, אשתו אומר לו, יש קצת שערות, זה לא חלק, תעזבי. זה בלגן שלם, אתה יודע אם הוא יאכל את זה בכלל? הוא אומר, לא יודע מה. הוא אומר, תגיד, מה שמת פה? היתר מכירה? הוא אומר, את מי מכרתי? הוא אומר, מה שמת פה? שעשה לו בלגן שלם פה. לא רגילים להביא אוכלים. אז מה? אתה תביא לו שוקולדות? מה יעשה? אדם יישב יאכל סעודת פורים, קילו שוקולד. יצא דחובה? לא יודע דחובה. אולי כאב בטן יהיה לו, אבל דחובה הוא לא יצא. אז מה יעשו? ייתן לו דבר, נגיד, עוגות, ייתן לו 200 גרם של עוגות. זה קביעות סעודה. זה נקרא סעודה. וייתן לו קופסה של טונה שמלפטים בה את הפעת, זה נהיה שתי מנות. עכשיו, זה לא יפה להביא לו חבילת ביסקוויטים וקופסה של טונה. הוא אומר, מחילה, זה מה שהרב אמר. הוא אומר, תיתן את זה לרב. מה אתה מביא את זה לי? מה אתה מביא לי? ביסקוויטים וטונה, אתה לא מתבייש? מה זה? אז תביא לו מכובד. תשים לו בקבוק יין, תשים לו קצת שוקולדות, קצת זה, שיהיה יפה, מכובד, תן לו משלוח מנות. אבל עיקר המצווה קיימת. וכל אחד מבני הבית צריך לתת מנה כזו. שני מנות, אחד הוא, אחד אשתו, אחד הבנים, אחד הבנות, מעל גיל מצוות, מעל גיל מצוות, יתנו כל אחד משלוח מנות כזה, אחר כך שאר המשלוחי מנות שמביאים, לוקחים וזה, תעשה חילופיהם בגולם. תיקח מזה, תיתן לזה, תיקח מההוא, תשים להוא, תעשה, אל תשכח להוציא את המדבקה, זה לא יפה, המדבקה תחליף אותה, זה תיקח מההוא, תיתן להוא, את הברכה תוציא, תכתוב ברכה עם השם שלך, לך לחיים טובים. היה פעם יהודי אחד, אשתו נתנה לו רשימה של 12 מקומות שצריך לתת להם משלוחי מנות. ונתנה לו שתי מנות. אומר לו, מה, אתה הולך ל-12 מקומות עם שתי מנות? אומר לו, בטח. אני נותן לאחד, מקבל ממנו, מוציא את המדבקה, שם את המדבקה שני, נותן לשני. הוא אומר לו, שישי, ככה, אני עובר. אז למה לקחת עוד אחד? הוא אומר, זה רזרבה. אם אחד לא ייתן לי, שאני לא יתקע. אז אני מביא אותו רזרבה. אבל אני הולך, עושה סיור ל-12 מקומות עם שתי מנות, לחיים טובים ושלום, אין בעיה. הייתה אישה אחת, הייתה עושה עוגות בבית, עוגות ככה בתבניות חד פעמיות, ושלחת את זה למשלוחי מנות. אז בבוקר עשתה עוגה, שלחה אותה. בערב חזרה עוגה לבית. עשתה סיבוב, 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 דווקא היה עוגת שוקולד. חזרה חנה לשחרור איתה, עוגה שחורה, חזרה לבית שלה. עוד פעם עשתה סיבוב. אז מה הבעיה? למה לא? העיקר שכל אחד קיבל את זה, יכול היה לאכול את זה, יכול. יצא את החובה, גמרנו. אז זה המצווה של המשלוח מנות, כל אחד ייתן. בקבוק יין, אם זה נקרא מנה או לא נקרא מנה, זה מחלוקת. הרמב״ם, כשהזכיר את המנות, אומר, ייתן לחברו שני מיני אוכלים, או שני מיני תבשילים, או שני מיני בשר. לא הזכיר יין. אז רואים שיין זה לא נקרא מנה. גם מרן העתיק את הלשון של הרמב״ם. אז מה? המגן אברהם אומר, לא, שתייה בכלל אכילה. גם יין זה יכול לחשב מנה. ויש גם בגמרא מעשה שהוא שלח לו גרבה דהינה, זה מחלוקת. לכן אומר הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, אל תכניס את עצמך למחלוקת ביום הפורים. תן לו שני מיני אוכלים, אתה רוצה להוסיף עוד יין, תוסיף. אבל תן לו שני מיני אוכלים, כדי לצאת עלי בדקולה. על מה גם הרן הרב עובדיה, אמנם הוא פסק שיין נחשב מנה, אבל אחר כך הוא סיים ואמר, וטוב להדר וליתן שני מיני אוכלין בדווקא, לא לסמוך על יין. יין זה ספק דרבנן לכולה, אבל למה אתה מכניס לעצמך לספק? תביא מאכלים, תביא דברים שאתה יוצא בהם, עלי בדקולה על מה. צריך גם להיזהר, רבותיי, צריך להיזהר, נו, ביקשתי שתהיו ילדים טובים, חצי שעה החזקתם מעמד. מי שצריך את הלין שיגיד לי, אני אתן לו. עוד יש לכם עוד 20 דקות בסך הכל. זהו. זה אפשר גם אחרי את הלין 20 דקות, אפשר. זה לא קשה. עכשיו, אתה שומע הרב בן ציון, יש לך בכיס, הבאת להם קצת מה שצריך.
כן, חזק וברוך. צריך להיזהר רבותיי, שהמשלוח מנות ישיג את המטרה שלו, להרבות אהבה ואחווה. יש אנשים, הדעה שלהם קטנה. כל מי שמביא לו משלוח מנות, כמו עכבר, הוא רץ למטבח. מה הוא הביא? מה הוא הביא? מה, תגיד, מה? מה הוא שם? מה הוא שם לנו? מה הביא לנו? הוא רוצה לראות בדיוק מה הביאו לו, מה לא הביאו לו. מה הביאו לך? מה זה משנה לך? מה הביאו? תגיד תודה רבה, שלום על ישראל. היה אחד, הביאו לו משלוח מנות, אומר לו, מה הוא הביא? הוא מעניין אותי מה הוא הביא. מה הוא הביא? הביא חמש שוקולדות, חמש מקופלת, חמש שלווה, חמש זה, ובקבוק בירה. אומרת רע, חמש בעיניים שלו, חמש, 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 זה נגד העין הרע. מה הוא מביא חמש? אומרת, למה אתה אומר ככה? יש לנו חמישה ילדים, לכל אחד הוא הביא שוקולד אחד. אל תלמדי זכות על הרשעים. זה רשע, הביא. ואיזה בירה הביא? בירה שחורה. שיהיה לו שחור בעיניים, למה בירה שחורה? אני נתנו לו לבנה, למה הביא לנו שחורה? תגיד, אתה מג'נון? מה אתה בא עכשיו לעשות פה שקלה וטריה על המשלוחי מנות? כמה הביא, למה הביא שחור, למה הביא... ואם היה מביא לבן, אז מה היית אומר? מה ששלחנו לא יחזיר לנו בחזרה. אז מה אתה עושה משהו? תעזוב, נו, הביא לך. כיבד אותך, זכר אותך, שלח לך משלוח מנות, תודה רבה. תרבה אהבה ואחווה, יאללה, תעבור לסדר היום. אל תשאר עכשיו מקטנוניות כזאת, תסכם מה כן הביא, מה לא הביא. עזוב, זה הכל שטויות. העיקר הוא שכל אחד יזכור רבותיי, לקיים את המשלוח מנות בצורה טובה, הלכתית, במשלוח מנות אחד, השאר המשלוחי מנות כבר לא צריכים לדקדק בהם כל כך הרבה, כי כבר יצאת, עיקר המצווה, קיימת. זה המצווה, משלוח מנות, איש לרעהו. אומר מרן הרב עובדיה, האם המנות צריכות להיות ראויות לאכילה, שאתה יכול לאכול אותן, או גם אם אני הבאתי לך עכשיו בלוק של בשר מספר 5, ועוד בלוק של בשר, סטייק עין. וואה, הביא לו שני בלוקים של בשר, משהו יפה, איזה בקבוק יין, איך אומרים, בין 50 שנה. איזה יופי. מה הדין שזה? יצא ידי חובה? או תגיד מה זה? הוא קניבל, הוא אוכל בשר חי, מה אתה מביא לו כזה דבר? אומר מרן הרב עובדיה, אין שום בעיה להביא לו בשר. למה? הפוך. אם אתה תביא לו איזה מבושל, מי יודע אם הוא אוהב את זה ככה, אולי הוא רוצה לעשות את זה צלי, אולי הוא רוצה לאכול את זה מתוגן, אולי הוא עובד תבלינים אחרים. מה אתה... תביא לו את זה, הוא יעשה מה שהוא רוצה. יותר טוב. מה שכתבו הפוסקים, שבשר חי זה לא נקרא מנה, הם מדברים שאתה מביא לו בעל חיים. זה הבעיה. מה עכשיו, דופק לו בדלת, אומר שלום, שלום. מה? אומר הנה, הבאתי לך תרנגול הודו וכבס. מה? פתחת פה גן החיות? מה זה? הוא אומר, לא, למה? שתי מנות? התרנגול הודו אחד, זה כבש, המנה השנייה, בחייך באמת, מה זה? פינת ליטוף? מה אתה מביא לו פה? זה בעל חיים, זה לא מנות, זה לא מנות, זה בעלי חיים. לא יעשה את החובה. הוא אומר, מה, באמת? אתה יודע, התרנגול הודו יותר גדול מהכבש. הבאתי לו משהו רציני. תודה רבה לך. אבל זה לא נקרא מנה. תביא בשר שהוא יכול לבשל. אבל לא בעל חיים חי, זה לא נקרא מנה, זה לא. אבל אתה מביא לו בשר לא מבושל, הוא יבשל אותו בעצמו. מה שהוא רוצה יעשה, אדרבה ואדרבה. הוא יעשה מה שמוצא חן בעיניו. אז זה, גם אם זה לא מבושל ומוכן לאכילה, אין עם זה בעיה, הוא יכול להשתמש בזה ולאכול את זה כמו שליבו חפץ, זה בסדר גמור. גם אם זה קפוא? גם אם זה קפוא, כן, אדרבה, קפוא, ישמור את זה יותר זמן מאשר המופשר. עכשיו, המתנות לאביונים. צריך לתת ביום פורים שתי מתנות לשני אביונים, מתנה אחת לכל אביון. זאת אומרת, מה שאמרו שתי מתנות לשני אביונים, זה לא בסך הכל ארבע, בסך הכל שניים. מתנה אחת לכל אביון, זה המתנות האביונים. כמה זה מתנות האביונים? לא כתוב בפוסקים, לא כתוב בדיוק כמה זה מתנות האביונים. הבן איש חיים מביא בשם הזרע יעקב שאמר לתת שיעור של 160 גרם לחם. גם זה, מה זה 160 גרם לחם היום? זה אולי שקל, 160 גרם לחם זה יוצא אולי שקל. נו מה? אתה אומר, עיניהם של עניים נשואות למקרא מגילה. מה אתה להם? שקל. אומר מה?
זה אני אקבל ויברך דוד כל יום. מה אתה מדבר? זה מה שאמרו, פורים, זה את הפורים. יש לנו שקל, מה זה הדבר הזה? לכן, אומר מרן הרב עובדיה, תן לו שיעור של מנה, מנה מינימלית. הרב אלישיב עליו השלום היה אומר, צריך לתת לכל אביון 50 שקל. זה השיעור. זה, אני יכול לקנות איזה אוכל נורמלי. זה השיעור של מתנות האביונים. הרב עובדיה לא הלך כל כך, אמר, תן לו מנה פלאפל. טוב, מנה פלאפל, כמה עולה מנה פלאפל עכשיו? פחות או יותר, ממוצע. 19 שקל. טוב, הנה, אתה רואה מחלוקת אחרונים. כן, אני פעם הייתי באיזה מקום, אומר כבוד הרב, תגיד לי איפה אתה מדבר? כי יש פה בבני ברק איזה סמטה שהוא מוכר ב-5 שקל, אז אני אלך לשם, תגיד מה, אתה מרגיש טוב? פחות או יותר 20 שקלים זה בסדר. אתה נותן 20 שקלים לאביון אחד, 20 שקלים לאביון אחד, קיימת את עיקר המצווה, זה בשבילך, עכשיו לתת גם כן לאשתך, ולתת לבנים הגדולים מעל גיל מצוות, הבנות הגדולות מעל גיל מצוות, תיתן בעבורם, כל אביון 20-20, הנה, קיימת את המצווה, עיקר הדין. אחר כך ביום פורים, כתוב שביום פורים לא מדקדקים במעות פורים. כל הפושט יד, נותנים לו. מעות פורים. רגע, תביא תעודה מלשכה סוציאלית, מי אמר שאתה באמת עני? תוציא דף חשבון מהבנק שלך, תוציא איזה... הוא אומר, לא, כולו באתי לוקח שאתה כמה מעות פורים, מה קרה לך? הוא אומר, עזוב, אל תדקדק, תן לו, אתה רואה, תן לו. לא צריך לתת לכל אחד 20 שקלים. אתה לכל אחד 20, בסוף היום הוא בעצמו התחיל לעשות סיבוב. זה לא הולך. אבל תדען מה שאתה יכול לתת. אל תחזיר בן אדם ריק ביום פורים, וזה אומרים הספרים, זה סגולה גדולה בשבילך. למה? אם אתה מתנהג בצורה הזאת, שכל הפושט יד נותנים לו, מידה כנגד מידה לא בטלה, גם בשמיים מתנהגים איתך אותו דבר. אתה פושט יד בתפילה, הקדוש ברוך הוא אומר, תנו לו. רגע, בוא נראה מה הפנקסים שלו. לא, הוא לא בדק, אנחנו לא בודקים. תן לו, אחר כך נראה מה, עכשיו נותנים לו. זה, מי לא רוצה מתנה כזאת? שאתה מתפלל ונותנים לך בלי לבדוק אחריך? כולם רוצים את זה. אז הנה, אתה מתנהג ככה, נגיד איתך, מידה כנגד מידה. אתה לא בודק ולא מערר, נותן, תנו לך גם כן. לכן, ביום פורים, באמת אדם ייתן. לא צריך לתת הרבה כסף לכל אחד, אבל אל תחזיר אנשים ריק. תתן משהו, מה שאתה יכול תיתן. תתן איזה משהו, לא יקרה שום דבר. בסך הכל, זה לא כל כך הרבה אנשים באים שאתה יכול לעמוד בזה. אז ממילא, כדאי שאדם ינהג במידה הזו, אבל את עיקר המצווה, לתת לעניים. עכשיו, אדם שמכיר את העניים, יכול לתת להם. אם אתה לא מכיר, יש ברוך השם גבאי צדקה נאמנים, שהם מכירים את העניים, מכירים את המשפחות, יודעים מי צריך את העזרה, אתה נותן להם את זה לפני הפורים, והם ילכו ביום פורים ויחלקו את זה לעניים בעצמם, יתנו להם את הכסף, זה הדבר הטוב ביותר, אבל תשימו לב רבותיי, לא להתפתות, לא לחתימות ולא לתמונות של רבנים ולא לכל מיני אמירות שאין אחריהם שום דבר. יש לצערנו הרב מקומות כאלה שהם גנבים באצטלה של ארגונים של חסד. ממש נורא והיום. סיפר לי פעם יהודי אחד מחוץ לארץ, עשו פרסומת שמכניסים בחודש הקרוב 12 חתנים וקלות יתומים לחופה. וכל אחד שיעזור, יתרום, ייתן. אז היה אחד שעמד לחתן את הבת שלו, ברוך השם, יש לו כסף, אמר, אני רוצה להכניס קלה יתומה לחופה. אני אומר, כמה זה עולה? אני אקנה לה סמלת קלה יפה, מכובדת, יעשה לה את החתונה, גם שלבת שלי יהיה בהצלחה בעזרת השם, אני אחזיק, תקשר אליהם. אמר, רבותיי, אני רוצה לתרום, קלה אחת אני רוצה לתרום אותה. אשריך, תזכה למצוות, באמת, מצווה גדולה, להכניס קלה יתומה, ונתנו לו שעה דרשה. טוב, אני, תתנו לי בבקשה טלפון של אחד מה-12 קלות, שאני אתן לה את הכסף, ואני אעביר לה לחשבון, שהיא תקנה סמלה יפה, של החתונה יפה, הכל כמו שהיא רוצה. לא, זה הכסף עובר לארגון. לא, לא, לא נותנים את השמות של הזה. למה?
אני רוצה לתת לה, אני לא רוצה לתת לארגון. אתם מה שאתם אוספים לארגון, כמה שתאספו תחלקו ל-11, לא ל-12. קלה אחת עליי, תביא את הטלפון. טוב, 24 שעות נביא לך טלפון. מעניין, להוציא מספר טלפון לוקח 24 שעות? איך זה, כמה זמן לוקח לך להוציא מספר טלפון? מה זה? טוב, 24 שעות. עבר 48 שעות, לא חזרו אליו. תקשר עוד הפעם, נו? מה עם המספר טלפון של הקלה איתו מה? תביא לו את הכסף. אבל לא, תשמע, אנחנו בודקים, אנחנו בודקים. מה יש לכם לבדוק? מתוך ה-12, תוציא אחד. מי שיצא זה המזל שלה, מה הבעיה? תראו לו. לא נתנו לו, בסוף לא נתנו לו. למה לא נתנו לו? כי אין. בגלל זה לא נתנו לו. סתם בבלים את המוח של האנשים, מתאים אותם, מרבים אותם. וזה, אני אומר לכם, אני אשב לספר לכם פה עד מחר בבוקר, זה לא ייגמר. השם הצילנו. לכן אני אומר, אל תתפתו. אבל מצד שני, תתרמו, רבותיי, לתרום. צדקה תציל ממוות. אנחנו לא יודעים מה הכוח של הצדקה. אדם לפעמים עושה צדקה, לא יודע איפה הקדוש ברוך הוא ישמור לו את זה ויציל אותו. ומי מאיתנו לא צריך הצלה בימים האלה? כולם צריכים הצלה, כולם צריכים משועה, כולם צריכים שמירה. רק מה? צריך להתפלל שהכסף שלנו ילך למקומות נכונים, שבאמת עושים עם זה חסד, עושים עם זה צדקה, עושים עם זה החזקת תורה, מחזיקים תלמידי חכמים. זה מה שצריך. להתפלל שהשם מזכה אותנו, שהכסף שלנו ילך למקום נכון. שלא ילך חס שלום למקום. הגמרא אומר סרט בבא קמא, ירמיהו הנביא, עליו השלום, היה מוכיח את עם ישראל על כל העוונות שלהם. הם היו עושים עוונות נוראים. והקדוש ברוך הוא היה שולח אותו, תגיד להם שיזהרו, יהיה להם ככה, יהיה להם ככה. בסוף לא קורה להם כלום. באים צוחקים עליו. הוא לא, מה אתה סתם אומר לנו דברים? השם לא אמר לך. הוא בא לקדוש ברוך הוא, אמר בריאו של עולם, אתה עושה ממני צחוק. אני מזהיר אותם, מזהיר אותם, ובסוף לא קורה להם שום דבר. אמר לו, אתה יודע למה? יש להם מתן בסתר. מתן בסתר יכפה אף. הם רשעים, אבל הם נותנים צדקות. והצדקה מצילה אותם. אמר לו, ריבונו של עולם, תכשיל אותם בבני אדם שאינם מעוגנים. לא מגיע להם. תכשיל אותם שהם יתנו צדקות במקומות לא נכונים. זה השם ישמור. זה מכשול דבר כזה, לתת מקום לצדקה למקום שלא צריך. לכן, תבדקו טוב לאיפה אתם נותנים, תעשו. היהודי אחד יש לו הוראת קבע לאיזה ארגון בצפת. והוא כבר שנים. יום אחד התקשר אליי, אומר לי, הרב, תשמע, אני מתקשר אליהם, מתקשר. הטלפון לא עונה. אמרתי לו, אתה צודק, כי לא קיים מקום כזה בכלל. בגלל זה, אומר, מה לא קיים? אז לאיפה ההוראות קבע הולכות? לבן אדם הזה שהוא עשה לעצמו, ארגון עצמאי של עצמו. זהו. ואני לא מאמין. אני עוד מעט נוסע לצפון לחופש, אני אלך לשם. יש כתובת. הלך. הגיע לשם, בניין של מגורים. אומר, טוב, תגידו, איפה פה, באיזה קומה נמצא הארגון הזה והזה? אמרו לו, אתה בן אדם המאתיים שבאת אלינו. ברוך הבא. ואין פה שום ארגון ושום כלום. אולי היה פה, אומר, אנחנו גרים פה 30 שנה, איפה היה? לא היה פה. אף אחד לא היה פה. כולם באים שואלים כמוך, איפה, אין פה אף אחד. זהו. אין בכלל מקום. לא המקום קיים, לא הטלפון, לא שום דבר. ואני חושב שם הוראת קבע, הוראת קבע, והאורה הולכת והולכת באוויר. השם ישמור ויציל. מה אתה עושה? תבדוק איפה הכסף שלך הולך. תבדוק שיש שם אנשים הגונים, שיש שם אנשים ישרים, שהכסף באמת הולך למקום נכון, תיתן, אדרבה, תיתן. תתפלל שהשם יזכה אותך שהכסף שלך ילך למקום נכון. זה מה שצריך. ולבדוק באמת איפה הכסף הולך. אז אתה מכיר אנשים, גבאי צדקה נאמנים, ואנשים, רבותיי, מכירים. הגבאי צדקה, הרבנים של הקהילות, יודעים מי האנשים, המצב שלהם קשה, מי. לא תמיד מה שאתה רואה בחוץ זה מה שאנשים באמת קורא להם בבית. השם ישמור ויציל. השם ישמור ויציל. הנה, לפני כמה, שבועיים, שלוש, מתה אישה אחת בטבריה מרעב, בבית שלה. השם הצילנו, משהו נורא, כן, אישה נפטרה, בבית שלה, מיטת תזונה. בעלה מסכן חולה, לא מרגיש טוב, בבית משוגעים, והיא הייתה המפרנסת היחידה, ולא יכלה לעמוד בכל ההוצאות. הילדים שלה היו אוכלים בצהרונים פה, בצהרונים שם, והיא נשארה בבית רעבה, רעבה, עד שמתה מרעב. השם ישמור, משהו נורא בהיום. מה, אנשים מסכנים, מרוב בושה, לא מבקשים. אז יש אנשים שהולכים
למי שקרוב אליהם, איזה רב שמכיר אותם, איזה גבאי צדקה, בשקט אומרים לו, תשמע, המצב לא פשוט, ככה, מעבירים להם בצורה מכובדת. אז אדם ייקח את המעות של הפורים, ייתן לאנשים האלה גבאי צדקה נאמנים, שהם יחלקו למשפחות שהם מכירים ויודעים מה המצב שלהם, יעבירו להם. ומי שיגיד לך, עזוב, הכל שקר, אין עניים היום, מה פתאום, יש, מה זה נקרא, לשכה סוציאלית, יש ביטוח לאומי, יש זה. הוא מכחיש את התורה. התורה אומרת, כי לא יחדל לביון מקרב הארץ. מה אתה סתם מדבר שטויות? מה זה אין עניים? בטח שיש עניים. רק מה? צריך זכות שהכסף שלך ילך לעניים אמיתיים. זה מה שצריך. אז לכן, כל אחד יבדוק מי הגבאי צדקה שהוא מכיר, או שהוא מכיר בעצמו, משפחות, שהוא יודע עליהם, בעצמו שהוא יודע, יאסוף מכמה אנשים, ויתן להם את זה שיהיה להם ליום הפורים, לצורך המצווה של מתנות לאביונים. צריך לתת את זה ביום, גם משלוח מנות וגם המתנות האביונים ביום, לא בלילה. המצווה צריכה להיות ביום הפורים, זה המצווה של מתנות לאביונים. מה אומר? עוד הרבה, הצדקה צריכה להיות רק למשפחה יהודית, נכון? כן, במתנות האביונים כן. עכשיו רבותיי, עכשיו, כן. לא, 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 תיתן ביום של הפורים שלך, אל תחליף. ההחלפות האלה מכניסות אותך למחלוקת. לא, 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 לתת למישהו ש... אתה איפה היום הפורים שלך? תעשה, תיתן למי ש... מי שביום הפורים שלך. אל תחליף מעיר לעיר, ממוקף לפרוס. עכשיו, רבותיי, המצווה של סעודת פורים. סעודת פורים, צריך לעשות אותה גם כן ביום. לא כתוב מפורש אם צריך לאכול לחם או לא צריך לאכול לחם, אבל הרמב״ם אומר, יעשה סעודה מכובדת, יאכל בה בשר, ישתה בה מעט יין יותר מהרגלו, וירדם, ואז כשהוא נרדם, אתה שואל אותו באמצע, הלו, תגיד, ארור המן או ברוך מרדכי? אני לא יודע, עכשיו אני ישן. כשאני אקום תדבר איתי. אבל רק תענה על השאלה הזאת, מה אני שאלתי אותך? תעזוב אותי, תלך. מה אתה רוצה מהחיים שלי עכשיו? אז הנה, הוא לא ידע, הוא אמר ברום דרך, איך הוא ידע? הוא ישן, הוא ישן יודע? ככה מסביר הרמב״ם את הגמרא. הגמרא אומרת, זה הכוונה. עכשיו יש אנשים אומרים, כן הרב, זה הרמב״ם. אבל תקרא את הגמרא, במגילה, דף זין. גמרא אומרת, רבה ורבי זרע אכלו סעודת פורים, באמצע הסעודה קם רבה, שחטה לרבי זרע, שחט אותו. אנשים ראו דבר כזה, כולם זרקו את הכל באמצע, ברחו, הלכו. בלילה הוא בא, מסתכל, אומר, מי זה? מי שחט אותו? אומר לו, מי שחט אותו? כבודו, שחט אותו עליך המזבח צפונה. מה אתה אומר שחט אותו? אתה? אני? וואו, וואו, לא הרגשתי אפילו. טוב, התפלל עליו, החיה אותו. קם התחייה. טוב, אחרי קם התחייה, שנה אחרת, אומר, עד שכח. עוד שבוע פורים, אני חושב, סעודת פורים ביחד. אומר איתך, בחיים אני לא אוכל אותך יותר. לא, לא. ולמה? אתה מפחד שאני אשחט אותך עוד פעם? אומר, כן. בטח שאני מפחד. מה? אומר, מה אתה דואג? אם אני אשחט אותך, אני אחיה אותך. מה אתה דואג? אל תפחד. אומר, לא, לא. לא כל יום מתרחש ניסה. פעם אחת היה לך נס ואני קמתי. ואם זה לא יעבוד לך, מה? אני אשאר למעלה ואתה תאכל פה בשר? אני לא מוכן. אז מה רואים? הוא שקר. מה אתה אומר? הוא הלך לישון? באמצע השינה הוא שחט אותו? הוא השתכר. והנה, אתה רואה כבוד הרב, זה מצווה השתכר. יפה מאוד. מי שמביא את הראיה הזאת מהגמרא, רבותיי, מצוין. ויכול לעשות כמו הגמרא. אבל תעשה הכל כמו הגמרא. אם אתה מסוגל להחיות מתים, אז זה גם תשתכר. אם אתה לא מסוגל להחיות מתים, אתה עזוב את הגמרא. אתה לא יכול לתפוס חצי גמרא. הוא מדבר, הנה הגמרא, הגמרא. אתה יודע, הגמרא, תקח את כל הגמרא. אתה לא יודע, תעזוב את הגמרא. אתה... להיות מתים אתה לא מסוגל, להמית חיים אתה אולי יכול, כן, אבל להיות זה לא מסוגל. עזוב, עזוב את הגמרא, בוא, הרמב״ם גם ידע גמרא והכל טוב ויפה, כותב החיי אדם, ומעתיקים אותו כל הפוסקים, המשנה ברורה, כף החיים, מרן הרב עובדיה, הרב בן ציון, כולם מעתיקים אותו. אם אדם יודע שמחמת השתייה הוא יזלזל באיזה הלכה דרבנן, וכל שכן דאורייתא לבטל מצווה של תפילה,
של קריאת שמע, של ברכת המזון, וכל שכן וכל שכן אם הוא יעשה חילול השם, אסור לו לשתות. ככה אומר חיי האדם. עכשיו, אנשים שותים, אתה יודע איזה חילול השם הם עושים? איזה התנהגות? איך הם מדברים? שם אצלנו, מה זה? כתוב, נכנס יין, יצא סוד. אבל יש אנשים, נכנס יין, יצא ג'ורה. יוצא לו מהפה איזה דיבורים, איזה דברים, איזה שם מרחם, מילים גסות, איזה דיבורים. אתה אומר לו, הלו, מספיק, תתבייש. תראה איך אנשים יושבים פה. הנה על אבוק, אתה תגיד לי מה. במקום לסתום את הפה, עוד מוסיף שמן על המדורה. עוד עושה יותר שטויות. עוד מדבר דברים. ואנשים שוברים דברים, מזיקים, עושים דברים איומים ונוראים. בשביל מה לך כל הדברים האלה? תעזוב. תסמוך על הרמב״ם. הרמב״ם היה מספיק גדול שלא תסמוך עליו. תשתה קצת יותר מרגילך, תלך שכב במיטה, שלום. יש אנשים באמת צדיקים. יש כמה תלמידי חכמים, הם משתכרים, משתכרים, באמת. הרב יעקב חיים סופר, אתם מכירים אותו? שליטה, הוא עושה הרבה שיעורים. הנכד של כף החיים, גאון עצום, הוא משתכר, משתכר, ממש משתכר. אבל אתה יודע מה הוא עושה שהוא משתכר? בוא, מתחיל להגיד לך מוסר, שביום כיפור אתה לא שומע מוסר כזה. מה בגמרות, מדרשים, מה מסילת ישרים, מפה, ויושב בוכה, והוא אומר מוסר, ומדבר על תשובה, מדבר על זה. זה הסוד שלו, נכנס, הנה יצא סוד. טוב, היה פעם בחור ישיבה אחד, בא אלינו הביתה, וגם אמר, אשתו, השתכר. ראיתי שהוא השתכר, אמרתי לו, שמע, בוא, תשכב במיטה, תנוח קצת, אחר כשתרגע, אני אקח אותך איפה שאתה צריך. בסדר? אמר לי, הרב, כן, בסדר, טוב, הלך על המיטה. שוכב על המיטה, אתה לא מאמין, הרב בן ציון. הוא שוכב על המיטה, מתחיל לדבר עם עצמו. אומר, ריבונו של עולם, אני, מה אני ביקשתי ממך? תבנה את בית המקדש. למה אתה לא בונה את בית המקדש? אני אומר לך, יהיה לך גם טוב. קודם כל יהיה לך בית. ושיהיה לך בית, גם הבנים שלך יבואו לבקר אותך בבית שלך. כולם יהיו שמחים, אתה תהיה שמח, עם ישראל יהיו שמחים. מה יש אם תבנה את הבית שלך? כמה פעמים? עליי, אני אומר לך, אני באמת. תבנה את הבית שלך, יהיה לך טוב, אתה תהיה שמח. הבנים שלך יהיו שמחים. מה יש? פעם אחת תשמע לי, תראה. אם לא טוב, אל תשמע לי עוד פעם. זה לא יאומן. ישבתי לידו, בכיתי, ממש בכיתי. תראה איזה בן תורה. מה יש לו בראש? זה לא יאומן. ממש, זה סוד, אתה לא מאמין. איך בן אדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא? ממשיך. היא אומרת, תשמע, אני אומר לך באמת, אתה תראה שאני צודק, אתה תראה שאני אומר לך נכון. מה אכפת לך? תבנה את הבית שלך. זה טוב לך, יהיה לך בית, יהיה לך מקום להיות, הבנים שלך יבואו לבקר אותך. ככה, שיקור. כמה כאלה יש? אין הרבה. אז זה יחידים, יחידי סגולה. דרך אגב, רבותיי, סגולה, בדוקה או מנוסה? אתה שומע, כבודו? אם אתה רואה שיקור, ועדיין אתה שולט עליו, יש שיקורים, אתה לא יכול להתקרב אליהם. נהיה להם כוח, הוא יותר ממה שהוא רגיל. הוא נהיה להם כוח מסוכן מאוד. כן, אם, דוד, אם אתה רואה אחד כזה, תקרא לו, באמת תקרא לו. זה חייב, אין ברירה. אם אני שיקור, אה? אתה עושה את זה? מתוקף תפקידך אתה לא יכול. טוב. אבל בכל אופן, נראה להם כוח חזק. אז זה בעיה. אבל אם אתה אדם בשליטה, כתוב בהלכה, בגמרא כתוב, אם אתה מורח לו שמן זית, לא שמן סויה, שמן זית ומלח, בכפות ידיו ורגליו, נרגע כמו שפכת המים על האש. ממש ככה, כן? לפעמים אתה לא יכול לגעת לו ברגליים, הוא בועט, הוא מעיף אותך. אבל אם אתה אדם בשליטה ככה, תמרח לו שמן זית בכפות הרגליים עם מלח ובכפות הידיים שלו, תגיד לו, שמע, בוא תראה, יש לך ידיים יפות. תמרח לו את זה ככה, מה שמת? שום דבר, אל תבחן. תמרח לו את זה, רבע שעה, אתה רואה את הבן אדם, כן, נרגע, פלא פלאים זה. לא, זה כתוב בגמרא. זה כתוב בגמרא, מרן מביא את זה בסימן שכ"ח, בדיני חולה, בשבת, מרן מביא את זה, זה ממש פלא פלאים, אבל שמן זית לא שמן סויה. שמן סויה לא יודע מה עושה לו, אולי יעורר אותו. אולי יעורר אותו יותר. לא משנה. כן, תשים שמן זית ומלח,
זה על כפות הרגליים והידיים שלו, זה מרגיע אותו. זה טוב, הנה, זה סגולה שאפשר לעשות. בעיקר, רבותיי, צריך לזכור שיום פורים זה יום גדול וקדוש בשמיים. בזוהר הקדוש כתוב שיום הכיפורים הוא בכף הדמיון לפורים. זה יום לא פשוט. למה? קודם כל, ביום הזה עם ישראל חזרו וקיבלו את התורה מרצון. במעמד הר סיני קיבלנו את התורה בכפייה. כפה עליהם הר כגיגית. פה עם ישראל קיבלו את התורה מרצון. ודבר שני, הרי מה זה חג? זה מלשון חוגה, מלשון עיגול. כל שנה אותו ההתעוררות שהייתה באותו יום מתעוררת מחדש. אז אם הקדוש ברוך הוא הראה כזאת חיבה וכזאת אהבה לעם ישראל, להושיע אותם מגזרה כזאת איומה ונוראה, להשמיד, להרוג את כל היהודים מנער והזקן, ולא רק שלא הרגו אותם, נתנו להם רשות לשלוט בשונאיהם. זאת אומרת, איזה חיבה הקדוש ברוך הוא מראה לעם ישראל ביום פורים. לכן צריך להיזהר, אסור לעבור על שום הלכה ביום הזה. ואדרבה ואדרבה, צריך לקבוע זמן ללימוד תורה, צריך לעשות חסדים, צריך להתפלל ולהתפלל ולהתפלל כל הזמן. כל רגע שיש לך זמן, תתפלל ותבקש בקשות מהקדוש ברוך הוא. השערים של השמיים פתוחים. נו, השער פתוח. המלך יושב על הכיסא, ואתה טמבל, הולך מבס את הזמן שלך. תתפלל, תבקש מהקדוש ברוך הוא. ואם אתה מתנהג במידה שכל הפושט יד נותנים לו, מודדים לך מידה כנגד מידה, אתה תבקש. והקדוש ברוך הוא ייתן לנו משאלות דיבנו לטובה ולברכה. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך יבא אליי.